אז שלום חברים יקרים, כאן זיו בערוץ שלי, סרטון ראשון, ברוכים הבאים, אני מקווה שתהנו. בואו נתחיל. והיום אנחנו נשחק ב-Build a Boat, מה יש לי? Build a Boat for Treasure, מי שלא מבין זה נבנה סירה כדי להגיע לאוצר, והיום גרסת טריקים מהאינטרנט. אז דבר ראשון, טריק ראשון שראיתי, בעצם אנחנו לוקחים אחת, ואז אחת, שתיים, ואז לוקחים מגנט, צריך מגנט, הכינותי מראש מגנט, לוקחים אותו לכאן, לוקחים את השלופציק הצהוב לכאן, ואז שמים בלונים בסדר כזה, 1, 2, 3. אנחנו לוקחים כיסא קטן כזה, אוקיי, נגיד ואנחנו לוקחים ידית. עכשיו אנחנו מפעילים את הידית, אנחנו מוחקים, מה זה? למה זה? זה במגנט. אנחנו מוחקים את זה, מפעילים את הידית, כן, אשכרה, זה כל הריבוע. ואנחנו, ואנחנו בעצם מפעילים, מה קרה כאן? זה לא עבד. יפה. סבבה. אנחנו ננסה שוב לדעתי. אולי לא בניתי את זה טוב. ועכשיו אנחנו... וכן חברים, בוא'נה, מסך שלי נתקע. בואו ננסה את זה שוב, זה הדבר היחיד שיש לי לומר. אולי עשיתי את זה לא נכון. חכו חברים, אני אסתכל שוב באינטרנט. אוקיי, אז הוא אומר לעשות את זה ככה. שימו לב, הוא אומר 1 כמו שעשינו, ואז 1, 2, אוקיי, ואז הוא אומר כזה 1, 2, עד פה הכל נכון. עכשיו הוא אומר, לוקחים את הטורץ' שזה השלופציק הצהוב מסתבר, והמגנט צריך להיות בדיוק כמו ששמתי אותו האמת. אז רגע, הנה שלופציק צהוב, הוא מראה לשים אותו ככה, ואת המגנט הוא אמר לשים בדיוק ככה. עכשיו הוא אומר לקחת בלונים ולשים אותם ככה. אוקיי, אז הוא אומר לשים בלון כאן, כאן וכאן. ואז הוא אומר לקחת כיסא. איפה היה כיסא? אוי, נו. כאן את הכיסא הוא אומר לשים, נכון? כן? לא נראה לי. לא חושב. הוא אמר, וואי זה מעצבן. טוב, נשים את זה ככה, מקסימום זה לא יעבוד. הוא אומר לשים ידית. איפה ידית? ידית. כאן, והוא אומר את זה למחוק. עכשיו מתיישבים, מפעילים ידית. אוקיי, עכשיו הוא אומר מתיישבים,
מפעילים את הידית. זה לא עובד, אולי ננסה להשיט. לא. מה אני רואה? אבל למה? אבל למה? אבל למה? מה הלוגיקה שמונעת מזה לעבוד? טוב חברים, אני אינני יודע טיפת מושג לגבי הדבר הזה. אני יודע שזה עובד, אבל אני לא יודע איך לבנות את זה. אז כרגע, עד שאני אצליח לבנות את זה, אנחנו ניתן לזה 0 מתוך 10, מן הסתם. הדבר השני זה סירה מעופפת שראיתי באינטרנט. זה בעצם ככה. ואז פשוט משיתים 1, 2, 3, 4 טה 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 טה. כן, ומוכנים לפוצץ את הבלונים בזמן. עכשיו. כן, הנה. עכשיו אנחנו רק צריכים להגיע לטרז'ר. אני רואה את הכחול מקבל את האוצר. זהו, הוא עומד להסתלק. נראה אותו מתפרק אולי לחתיכות? לא. כן, אני יודע שזה נשמע מטריד, אבל זה המשחק. עכשיו קופצים. כן, כן, ירד לי חיים. מה שאתה רוצה. בונה, אני חושב שהוא משתמש בטריק הבא שאנחנו עומדים להציג. הכחול, תראו באיזה מהירות הוא זז. אל תדאגו, אנחנו נזוז מהר יותר היום. אוקיי. וטה טה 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 טה, בום, בום, בום. אוקיי, עכשיו לטריק הזה אני נותן 5 מתוך 10 כי הוא דילג לנו על כמה מהעולמות. בעצם יודעים מה 7 מתוך 10. הטריק הבא שלנו זה הטריק הזה. בעצם מה שאתם רואים כאן זה בוכנה, בלוק, בוכנה, בלוק, אוקיי? עכשיו, מהבחינה הזאת, זה, אני בניתי את זה וזה כנראה לא מספיק רחוק, אבל מי שמשחק במשחק הזה יודע שבוכנה לא יכולה לדחוף בלוקים, בשביל זה צריך את המברג, לוחצים על זה ומבטלים את הראשון. אם הוא מבוטל, אז זה אומר שאפשר לדחוף את זה. בעצם, עכשיו מה שאני אמור לעשות זה להתיישב ולהפעיל את הידית. הופה. תראו לאיזה מרחק, אבל זה אפילו לא מתקרב. כנראה שאם הייתי בונה את זה בקצה, או אם הייתי מאוד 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 עושה את זה ארוך כאילו, אז אולי זה היה טוב, אבל אין ספק שזה נראה מגניב להלאה. זה נראה ממש טוב. ולדעתי אני יכול גם, סתם עכשיו אני מנחש, כן? אני לא יודע מה אני עושה. אם נגיד אני לוקח קפיץ מפה לפה, זה עושה משהו? דעתכם? מה זה? זה מחבר בין הכל. וואט? שנייה. נבטל את זה. הופה. וואי. זה לא שינה שום דבר. ייי. אולי ככה. וואי. לא, זה לא מה שציפיתי שיקרה. את האמת שראיתי איזה טריק מוזר, שבעצם הוא לקח, ככה נעשה רגע, הוא לקח קפיץ וחיבר אותו לטיזינבי, ואז בעזרת המברג לדעתי,
הוא עשה איזה משהו, לא יודע. נגיד אם אני כותב פה 1000, מה קורה? 24, 1000, 51, 1001, 50,000, 10,000. מה? גם 10,000 אפשר, טוב. וואו! זה עבה במיוחד. ופה פשוט, לא. נוסיף אחדים. גם טוב. אין לי טיפת מושג מה השטיק הזה עושה. אבל זה נראה רע, אוקיי? אני לא אשקר, זה נראה רע. יש לי שאלה, זה חשמלי כאילו? אפשר לחבר על זה ידית נגיד? ידית. אמרתי ידית. ידית. לא, אוקיי. אוי ואבוי, תראו איך זה נראה. מעניין אותי זה. אוי, לא ראיתי. תראו איזה מצחיק זה. זה עכשיו מצלמה שקופה. אני אומנם עובר דרכה, אבל זה מצלמה שקופה שלא רואים. תחשבו שאם עכשיו אני עושה ככה, אין לי איך לדעת איפה היא. אני יודע, היא באזור הזה וזה, אבל איפה? אני גם לא יכול לעלות עליה. הדרך היחידה שלי לגלות, ככה את המברג, למתוח פה שטח, היא כאן. כאן ואז איזה מגניב זה. הטריק האחרון שלנו להיום זה בעצם 1, 2, 3, 4, 5, שלופציק צהוב, לעמוד עליו ושים דבק, ככה לנסות לקפוץ, לראות שאי אפשר, לעשות לאנץ' מה זה לאנץ' זיו באמת? מה עובר עליי? לא. מה לדעתכם, זה טוב הדבר הזה? לא! וואו! איזה לחץ, באמת. יפה מאוד. בעצם, שלא ייקח את זה לפניי, מה זה? איפה הוא? אם הוא לא... לא! איך הוא עשה את זה לפניי? מה אבל? מה? my brain. וואו. המוח שלי לא, הוא לא כאן. הוא הלך לטייל. וואי. וזה הטריק שלנו האחרון. זה טריק 7 מתוך 10 לדעתי. אבל חברים, אני רואה שנגמר לנו הזמן לסרטון של היום. אני מקווה מאוד שנהנתם. אם כן, תנו לייק, תעשו סאב, וניפגש בפעם הבאה.